משפחת קניצוב אשר פשטה עלינו כאן בבית ספר. לא ידעתי מה לעשות. פתאום אני ישבתי בכיתה ופתאום שמעתי הצגה, אני מתעלף. אנחנו נחכה להודעת שגריר ארצות הברית ברק אובמה נכנס. ברק אובמה לא, אתה טועה. ספר מה אתה זוכר מהמקרה. אני ישבתי בכיתה בשקט, לא ידעתי מה לעשות. פתאום שמעתי ריח נורא חזק והבום. אז התחלתי לעשות מה לעשות? אז לקחתי את הקופצה והתחלתי לנשום דרכה. הבנתי עכשיו למה הקומטה צריכה להיות קומטתית ולמה הביאו לי אותה. אני ממש מודה לצה"ל על הנשק הזה המדהים הזה של הקומטה שעוזרת לי לנשום, כי בלעדיה הייתי נחנק. תודה לכם ערוץ 2 ותמשיכו בעבודה טובה. תודה. כן. הביתה! איפה היית כשקרה המקרה? אני רוצה הביתה! אני כתב. אני רוצה הביתה! הביתה! שם בדוי. תשנה גם את הקול. אז שואלת קניס, איפה היית בזמן הקרע? הייתי בשירותים. עשיתי קאקי. איפה היית בזמן? קיי, אליהו זרבי. שנייה, גם קול אחר. תגיד, אני זהו? זה המניאק? זה? נו, תספר, לא, מה, זה המניאק. איפה היית בזמן האירוע, נו? ישבתי פה! ישב פה, אתה ישבת פה! ישב פה! מוזר מאוד. מה עושים? רמקול. אני ישבתי פה! כן? הומוסקסואל ישב פה! הרב עושה לי תשמע אותה. פס באתי! ישבתי פה גם! ישבתי פה! זה שני מניאקים! הם מפליצים הרבה! ממש אני מסתונים בבית ספר. נו? ישבתי פה! נו? עכשיו! נו? פתאום כולם מתחילים לרוץ! אני לא מבין למה! אני גם התחלתי לרוץ! אני רץ! פס אני קורא צערי! אני יושב! וזהו! ואז ברחתי! ובכן